בלי הגבלה, הפודקאסט של עמותת עמי, עם מירב בן אבי ומירב מילר. שלום לכם, שלום מירב בן אבי. שלום, שלום. איזה כיף שאנחנו נפגשות שוב. את יודעת, אנחנו מקליטות עוד פרקים ועוד פרקים, והנושאים לא נגמרים. נכון. זה נורא כיף ונורא מעניין. אני רוצה שנדבר על מעגל החיים, זה כמובן נכון לכולם, זה נכון גם לחברים בעמי, זה נכון לבעלי מוגבלויות, אבל זה כנראה נראה קצת אחרת, או ההתמודדות היא קצת אחרת, אז אני אשמח תגידי לי, איך רואים את זה אצלכם? גם הם לא מיינקות איתכם, אז... כן, אני חושבת שהפרק הזה, החשיבות המאוד גדולה שלו, זה לעזור למשפחות להבין שיש איזה סדר בתוך הכאוס. כשנולד ילד עם מוגבלות, או שמאובחן ילד עם מוגבלות, כי לא תמיד רואים את זה מיד בלידה, יש פחד נורא גדול וחוסר שליטה ואובדן ותחושה של אבל על הילד הבריא שלא נולד לי. וכישלון גם. וכישלון אולי, ובאמת המון תחושות מאוד מבלבלות ומאוד מטרידות, ומאוד חשוב לי שננצל את הזמן הזה כדי להסביר למשפחות אולי שמקשיבות, שיש סדר בתוך הבלגן, ושיש רצף של שירותים מצוינים במדינת ישראל. אני אומרת את זה ממש בגאווה, לא רק של אגודת עמי, שהיא באמת גוף מפעיל מסוים, אבל של עמותות וארגונים כל אורך הארץ, מהצפון עד אילת. אנחנו גם במקרה נותנים שירותים באילת, אבל באמת זה מאוד מאוד חשוב לי להגיד את זה, כי הרבה פעמים אני אומרת לאימהות, אחרי פגישה, הן מסוגלות להגיד לי משהו כמו אוהבות. היום אני אישן יותר טוב בלילה. זה משפט. ואני רואה את זה כמחמאה הכי גדולה שאני מקבלת. זאת המחמאה הכי גדולה שאומרים, אני אישן יותר טוב, ויש אימא שאמרה, אני יכולה למות בשקט. זה לשמוע כזה משפט מאמא, זה אומר הכל. הכל. אז באמת יש לנו איזשהו מעגל חיים מאוד מאוד ברור ומובנה, כמובן אינדיבידואלי, כי כל מוגבלות היא שונה וכל הצרכים הם שונים, אבל בגדול יש איזשהו מעגל מובנה שמתחיל בלידה, שלפעמים ילד מאובחן כבר בלידתו, ולפעמים הוא מאובחן אחרי לידתו, ואחר כך יש כניסה לתוך מערכות חינוך שמתחילות במעונות יום שיקומיים, שהם ממש יכולים להיות ילדים בני כמה חודשים, עד גיל 3, שזה בוסט מאוד גדול של טיפולים ועזרה. זה שלב מאוד מאוד משמעותי, ומדינת ישראל משקיעה בזה המון. ואחר כך יש מסגרות של חינוך מיוחד שכידוע הם עד גיל 21 ולא עד גיל 18, כי רובם לא משרתים, לפחות אנשים עם הנמכה קוגניטיבית פחות משרתים בצבא. למרות שיש תוכניות מדהימות בשיתוף עם הצבא על בסיס התנדבותי, והיום יש גם הרבה מאוד אוכלוסיות מיוחדות שמתגייסות לגיוס מלא, למשל אנשים על הרצף האוטיסטי. בדיוק אתמול קראתי על בחור על הרצף האוטיסטי, שהיה לו תרומה אדירה במתקפה באיראן. כן, כי יש חלק מהאנשים על הרצף האוטיסטי, יש להם יכולות עם זיכרון מעולה וקוגניציה מעולה וכו' וכו', אז יש להם שילוב. אז כולם הרוויחו, גם הוא את המסגרת וגם אנחנו כמדינה בביטחון שלנו. לגמרי, 8200 באמת עושים קבוצות שהן ככה משלבות. בגיל 18 יש צומת של אפוטרופסות, שהיא צומת לא פשוטה, כי ההורים שעד עכשיו היו הורים מתוקף היותם הורים, פתאום צריכים לעשות תהליך משפטי, שהופך אותם לאחראים. בדרך כלל אני אומרת ההורים, כי בדרך כלל זה ההורים, לפעמים זה מישהו מבני המשפחה, לפעמים יש צורך לצאת אפילו למישהו חיצוני שיעשה את זה, עמותה או גוף חיצוני. ואז יש לנו את סיום גיל 21, שיש סיום בית הספר. זה צומת מאוד מאוד קשה, כי היא מביאה בתוכה שילוב במערכות תעסוקתיות או ברצף תעסוקתי שהוא מאוד מאוד מורכב להרבה משפחות. ואחר כך אנחנו מאוד ככה מדרבנים משפחות או מעודדים משפחות לעשות תהליכים של הוצאה חוץ ביתית או בדיקה של הוצאה חוץ ביתית כבר בשנות ה-20-30 מוקדמות, שזה לא יהיה מתוך משבר, שזה לא יהיה בזמן חלילה חולי או קושי או הזדקנות מאוד של ההורים, אלא שזה יהיה בצורה מסודרת ומתוכננת.
ואני כל הזמן אומרת למשפחות, כמו שאני יצאתי מהבית, וכמו שהילדים שלי יצאו מהבית, גם הם יוצאים מהבית, זה חלק ממהלך נורמטיבי של החיים, כי אומרים לפעמים, מה אני אזרוק אותו, מה אני אשלח אותו, ואני אומרת, לא זרקת אותי ולא זרקו אותנו, זה לא בכלל המונחים. כן. זה חלק טבעי. ואחר כך יש את נושא ההזדקנות, שהקדשנו לו פרק מיוחד בפודקאסט שלנו, שהוא גם משהו מאוד משמעותי שקורה בשנים האחרונות. אז עוד לפני שנציג את האורחת שלנו, אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל, כמו שאמרת, זה שלבים שכולנו עוברים, וגם כניסה לגן של הילד הראשון, וגם הסיום בית ספר והליכה לצבא, זה הכל צמתים שהם דורשים התמודדות, הערכות, חשיבה. לא משווה, אבל זה פרקים בחיים. אני חושבת, מירב, וזו נקודה מאוד חשובה, אני חושבת שההבדל המשמעותי זה ההבנה שלנו כהורים, שאת הילדים שלנו אנחנו משחררים לעולם מתוך תקווה שהם יסתדרו בעולם. יותר טוב, פחות טוב, הם אמורים להסתדר. החוויה של הורה לילד עם מוגבלות היא חוויה שהילד שלו לעולם יהיה חסר ישע, היא חוויה קשה, היא חוויה מעוררת חרדה, שהוא ייפגע, שלא יבינו אותו, שהוא חלילה יתעללו בו, ולצערנו מדי פעם יש, באמת זה מקרה שוליים, אבל הם תופסים תמיד את כל הכותרות של פגיעה ושל התעללות ושל ניצול וכולי, ואז באמת החוויה של המונח שנקרא הורות מתמדת, שאני לעולם יהיה ההורה שלו, ומה יהיה אחרי לכתי, מי ידאג לו, מי יטפל בו. שבאמת בזה גם נגענו בפרק על גיל יותר מבוגר, למרות שזה חלילה. נכון, גם על גיל יותר מבוגר, וגם בכלל על יציאה מהבית, עם כל המשמעויות שלה. ועוד לפני שנציג את האורחת, אני רק רוצה להגיד משהו, כי אנחנו אוהבים נורא לקטר על המקום שאנחנו חיים בו, ובאמת הרבה דברים דורשים תיקון, אבל אני כל הזמן שומעת ממך באמת שבהיבט הזה המדינה מקבלת ציון גבוה. ציון גבוה מאוד. אני מאוד גאה בזה. כי אנחנו מתלוננים הרבה, ויש על מה ויש הרבה מה לתקן, אבל בהיבט הזה אני שמחה שיש את הגב הזה גם כלכלי וגם... נכון, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה יצירתית וגם שירותים שכל הזמן מתפתחים. ועכשיו שתציג את האורחת שלנו, שיש לה חלק מאוד מאוד גדול בכל ההתפתחות של משרד הרווחה בתחומים האלה, ובאמת אנשי חזון, יש שם המון אנשי חזון שעושים באמת עבודה, וגם בעולם וגם בארץ, לנסות להבין ולעשות ההתאמות, ואני אומרת את זה תמיד בגאווה מאוד גדולה, יש לנו הרבה במה להתגאות. אז אני שמחה, וגם דברים טובים צריך להגיד. וטוב, עשינו כזה בילדאפ, אז בואי נציג אותך. נילי בן דור, שלום, תודה רבה שבאת. שלום ותודה לכם. תני לנו ככה איזה כרטיס ביקור. פנסיונרית של 42 שנים לפחות במשרד הרווחה, בתפקידים שונים, זאת אומרת, במשרד החינוך ומשרד הרווחה, תמיד סביב אוכלוסיות מיוחדות, ובפנסיה הצטרפתי לאגודת עמי עם מעבר לדרום, ואני עוסקת שם בהדרכה, בייעוץ, בהכל. כל מה שאנחנו צריכים. הדרכה של הצוותים או הדרכה של החניכים? גם צוותים, וגם דיברת על המלחמה קודם, אז במלחמה ישבתי קצת עם דיירים כדי לשמוע מהם על מצוקות ולמצוא פתרונות, אז גם וגם וגם. אני רוצה להגיד משהו בהמשך למה שמירב אמרה על הגאווה שלנו כמדינת ישראל. יצא לי להיות במשלחת לפני 10 שנים, אני חושבת, עם מוריס קלפון, יו"ר האגודה, בקנדה. היינו בקנדה במספר מקומות, וכשראינו את המסגרות שם, הגאווה שלי והגב שלי הזדקפו עוד יותר. כן. כי הם במקומות שהיינו, הם לא עושים הפרדה בין מוגבלות נפש לבין מוגבלות קוגניטיבית, והיו שם מסגרות שחשבתי כל הזמן שאם הפיקוח שלנו היה נכנס לשם, היה סוגר אותם במיידי. אולי שווה לייבט שם לשם קצת את השיטות מפה, יכול להיות, כן? יכול מגיע להיות. להם גם שיחיו טוב יותר טוב. באקדמיה ראינו שם שהם מאוד מאוד מנסים לעשות דברים חדשניים, אבל בפרקטיקה, בחיים עצמם, זה היה, חזרנו באמת עם גאווה גדולה. אז יפה. עכשיו, מירב, העלתה פה המון נקודות מעניינות, באמת של צמתים בחיים. אז מעניין אותי לשמוע ככה את האינפוטים שלך עם הלידה, או עם האבחון, עם הקושי, עם ההבנה שהולך להיות פה גידול ילד קצת אחר. זה לא פשוט, וכמובן, ההמשך. הלאה, כן. תראי,
לידה, באמת, כמו שמירב אמרה, את חלקם אנחנו רואים מיידית. יש סממנים חיצוניים, יש כל מיני, וחלקם מתגלים בשלב מאוחר יותר. אני גם יודעת שיש אימהות שרואות, ויש אימהות שבאינסטינקטים האימהיים שלהם, הן מרגישות שמשהו בילד הזה שונה. גם אם יש להם ילדים אחרים שגדלו קודם, והן יכולות לעשות את ההבדל, וגם כי יש חושים. ויש שלב הכחשה, יש המון אשמה, אולי בגללי, אולי אני עשיתי משהו בהיריון שלא היה בסדר, ותהליך האבל והכחשה, וכל השלבים נמצאים שם, והמשפחה מקבלת את ההודעה, את האבחון, את פסק הדין, אם אפשר לקרוא לזה, זה נשמע נורא, לגבי אותו ילד, ואז הבלבול והכאוס ומה יהיה עם העתיד של אותו ילד. אנחנו לא הזכרנו פה את האחים. יש בכל משפחה גם אחים ואחיות שגדל איתם אח שהוא שונה וחריג, שגורם להרבה שאלות ופה ושם בושה, ופה ושם אל תבואו לקחת אותי מבית ספר עם האח. וגם אולי גוזל לפעמים תשומת לב. גוזל הרבה תשומת לב. חיי המשפחה משתנים, כל האיזון בבית הוא שונה לחלוטין. אז יש משפחות שבגיל יותר מוקדם מוציאות את הילד לדיור חוץ, ויש כאלה שיחזיקו אותו, זאת אומרת, יגדלו אותו עד גיל 21 והלאה. אנחנו תמיד ממליצים למשפחות לא לחכות באמת למשברים ולא לחכות לאובדן של ההורים, שהמשבר הוא גם של פטירה של אחד ההורים וגם הוצאה של אדם למסגרת. עדיף שיעשו את זה בשלב יותר מוקדם, כדי שהם יוכלו ללוות את הילד, את הבחור, את האישה, בתהליך הקליטה שלו בדיור. כלומר, להוציא בעצם בשגרה במרכאות, לא לחכות לאירוע, אלא בגיל מסוים, בשלות מסוימת, לצאת. עכשיו, אם אני אחזור לאחים, כשמוציאים ילד מוקדם מהבית, אז האחים מתחילים להתנהג מאוד יפה, ומאוד צייתנים, כי הפחד הוא שאולי אם הם לא יתנהגו יפה, גם אותם יוציאו מהבית. כן, יש פה מורכבויות עצומות וענקיות. ואחר כך כשאנחנו מדברים על ההזדקנות והחשיבה של ההורים, מה יקרה כשאני לא אהיה פה, מי יטפל, אז שוב, זה חוזר לאחים ולאחיות. מי מהם יהיה מוכן לקחת אפוטרופסות או אחריות על אותו אח שמתייתם, על אותה בחורה שמתייתמת? האם האחים האלו ירצו לקחת אחריות, או שבאמת להוציא אותם לעמותות חיצוניות? כי את תמיד תשמעי את הסיפור, כן, אני בסדר, אח שלי, ואני אבוא לבקר אותו, אבל אשתי לא רוצה שהוא יבוא לשבתות, הילדים שלי לא מסתדרים איתו. מורכבויות מאוד מאוד גדולות, אבל זה מעגל החיים, לידה, חיים ומוות ופטירה של כל האנשים, ופה זה הרבה יותר מורכב, הרבה יותר. זה מאוד מורכב. יש אבל איזשהו מסר או קו מנחה ככה שמוביל אותך כשאת שומעת את כל הסיפורים האלה? כי כל מקרה זה לגופו. בדיוק, וכל משפחה היא משפחה, ואני זוכרת משפחות שהתעקשו להוציא ילד עם התנהגות מאתגרת לחג הביתה, ואחרי 3 שעות היו מחזירים אותו חזרה, כי הבית התהפך. אבל הצורך, הרצון שהוא יהיה אחד מהמשפחה קיים שם, ומהר מאוד מחזירים, ובגלל זה כשאנחנו אומרים הם יוצאים הביתה לשישי שבת, זה לא כל כך מובן מאליו, לא כל המשפחות לוקחות את הילדים אליהם הביתה לחגים, לשבתות. יכול להגיע שלב של פרידה שאותו אדם שחי אצלנו במסגרות שלנו מבין באיזשהו שלב שכבר לא לוקחים אותו יותר, ולא לוקחים אותו בגלל שההורים אינם, אלא בגלל שזה לא מתאים לסצנריו המשפחתי שלהם. צריך לעבוד המון, גם עם המשפחות וגם עם הילדים שלהם, שיכולים להיות כבר לא ילדים. מערכת הרווחה, מסגרות הרווחה, מערכות הרווחה צריכות לעבוד הרבה עם המשפחות. תמיד אני אומרת שיש שיחה עם הורים שקוראים להורים באגודה לאיזושהי שיחה, אני תמיד אומרת, תביאו גם את העובדת הסוציאלית של המשפחה, שהיא תהיה מודעת למה שקורה שם בבית, כי יש מצבים משבריים שהרווחה צריכה להיכנס ולתמוך במשפחה, כי אנחנו כאגודה, זה לא התפקיד שלנו כאילו בהגדרה, למרות שהמעורבות היא קיימת, אבל
הרבה עבודה. כן, בא לי לשאול אותך, כאילו, אם את אומרת לעצמך, למה אני צריכה את זה? זאת אומרת, ברור שזה עבודת קודש, וברור שזה חשוב, וברור שמישהו צריך לעשות את זה, אבל רק לשמוע את זה מהצד, זה כל כך טעון וקשה. אני רוצה רגע להגיד משהו אני חושבת שמה שנילי אומרת, שאנחנו רואים הכל. אנחנו רואים קבלה מוחלטת, ואנחנו רואים הכחשה מוחלטת, ואנחנו רואים כעס, ואנחנו רואים תחושה של כישלון, ואנחנו רואים המון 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 תחושה ופחד מדחייה. זה נקודה מאוד משמעותית. אנחנו רואים הרבה משפחות שכל הזמן, אני אומרת לצוותים, הם לא תוקפניים כלפיכם, הם פשוט כל כך מפחדים מדחייה, שמישהו יגיד לילד שלהם, אנחנו לא רוצים אותך, אתה לא מתנהג כמו שצריך, אתה לא בסדר. וזה כל הזמן מאחור, ככה בבק של הראש שלהם, שעוד רגע יגידו להם, קחו אותו הביתה, אין לנו מה לעזור לו, אנחנו לא יכולים יותר. וזה גורם לחרדה כל כך ולתחושה מאוד קשה, ואנחנו בכלל, רוב הפעמים, בכלל במקום הזה, אנחנו נותנים שירות, ואנחנו יודעים לעשות את ההתאמות, אבל כאילו זה גם קיים, ואני חושבת שהמורכבויות האלה שנילי מדברת עליהן, זה חלק מהחיים שלנו בטיפול. הרבה פעמים, חלק מאתגר, חלק מורכב, אבל יש גם המון הצלחות, יש גם המון משפחות שאפשר לעשות איתם דרך, יש המון משפחות שאפשר לנרמל את זה שאתם מתקשים להחזיק את הילד שלכם בבית, וזה בסדר. בשביל זה יש מסגרות. לתת לזה לגיטימציה. אני אוסיף על דבריה של מירב, שהרבה פעמים המשפחות באות עם המון כעס כלפי המטפלים בשטח, המטפלים שלנו. צריך להחזיק את המטפלים ולהגיד להם, חבר'ה, הם לא כועסים עליכם, זה התסכול שלהם שהם לא הצליחו, והם בשלב מסוים של החיים אמרו, אני מוסר את הילד לידיים אחרות, ואז הם באים ורואים שהילד שלהם חיים טובים ונוחים בזה, אז איפה אני? האשמה שהייתה בהתחלה עוד מתגברת, ולפעמים את התסכול הזה הם יוציאו. פגשתי הורים שבאו למסגרת ואמרו, למה הוא יושב מול הטלוויזיה? אז אני אומרת, מה זאת אומרת? למה? תעסיקו אותו. אני אומרת, בסדר, אבל גם כשאני באה מהעבודה, אני בוהה מול הטלוויזיה. תאמיני לי שאני לא יודעת מה אני רואה, אבל אני צריכה את הפסק זמן הזה, ואת השקט הזה לבהות בחלל. אבל התסכול שלהם הוא שאולי אם הוא יעשה יותר, ויהיה יותר פעיל, ויהיה יותר בחוגים, הוא יהיה גם ברמה קצת יותר גבוהה, זה יתמוך בו ביכולת הנמוכה שלו. אז זה באמת, העבודה עם המשפחות היא כל כך חשובה, והיא כל כך מורכבת, והיא כל כך לא פשוטה. משימה לא פשוטה, וצריך לתחזק כל הזמן את המטפלים, כל הזמן לתחזק אותם וללטף אותם ולעטוף אותם ולהגיד להם מה מותר ומה אסור מול משפחות, כי לפעמים הם מתפרצים וקשה להם נורא לקבל את התסכול של ההורה שמגיע אחרי שהם האכילו את הילד שלהם ורחצו אותו וטיפלו בו וזה, והוא בא ומתלונן. נכון, אפשר לגמרי להבין. יש הרבה דברים חשובים לעלות, אין לנו כל כך הרבה זמן, מעניין אותי לשמוע באמת על ההיפרדות הזאת, על גיל 18, נכון? אני חושבת, אם הייתי צריכה להצביע על נקודה סופר משברית, זה גיל 21. 21 דווקא? כן. שמסיימים בית הספר, ופתאום, בית ספר זה מסגרת נורמטיבית. כל הילדים הולכים לבית ספר. ואצלנו, את יודעת, בחיים בארץ, אחר כך הולכים לצבא, ואחר כך הולכים או ללימודים או לעבודה, ויש איזה מסלול. כן. ופה אנחנו אומרים להם, לא, בגיל 21 הם צריכים להיכנס לתוך מערכת של רצף תעסוקה, שיכול להיות ממפעל מוגן, דרך איזושהי קבוצת תעסוקה שעכשיו מפתחים מאוד את התחום הזה, עד מרכז יום טיפולי, שזה מקום בתפקוד מאוד יחסית יותר נמוך, ואז משפחות נכנסות ואומרים לי, מה, הבת שלי בת 21, מה את שמה אותו עם מישהו בין 35, 40? אז אנחנו מנסים להסביר שהקבוצות מחולקות לפי תפקוד, לא לפי גיל. אז היא אומרת, לא, ממש לא, היא צעירונת, אני לא מוכנה שהיא תהיה איזה, אז אני אומרת לה, אבל שאת הולכת למקום העבודה שלך, או למסגרת שלך. את עובדת עם בן אדם בן 70, ועם בחור צעיר בן זה חלק, אבל זה שלב שמאוד קשה להבין אותו, מאוד קשה לעבור אותו, צריך לעשות שם עבודה מאוד משמעותית, כמו שנילי אומרת, כל הגורמים, לא רק
אנחנו כגוף מפעיל, בית ספר צריך לעשות עבודה, ולשכת הרווחה צריכה לעשות עבודה, וכולם צריכים להכין את המשפחות לשלב מעבר הזה. אנחנו משתדלים להשקיע פה, כי אם הם לא נכנסים עם בשלות, יש התנגדויות מאוד קשות, ואז מאוד מאוד קשה לעבוד, מאוד קשה לעבוד. דרך אגב, בדרך כלל מקבלי השירות עושים את המעברים יחסית בקלות. זה המשפחות יותר קשה. זה משפחות יותר קשה. כן? כן, הם עושים את זה יחסית בקלות. גם אנשים שחשבנו שיהיה יותר קשה, בדרך כלל הם עושים את זה יחסית בקלות, אם הם מגיעים למקום נעים, ועובד ומתפקד, עם סדר יום, הם עושים את זה יחסית בקלות. יפה. אני אוסיף עוד דבר על גיל 21. התעסוקות בעבר לא היו מוצלחות. היו מקום די מוזנח ודי, לא נתנו עליו את הדעת מספיק. בשנים האחרונות מטפחים אותם וממקצעים אותם, וזה הופך להיות ליגה אחרת, אם אפשר להשתמש במושג. ואני חושבת שזה עושה מאוד טוב גם למשפחות, שזה כבר לא אותה, היו שמים אותם באזורי תעשייה, על יד מפעלים עם ריח נוראי, ובאמת, הרחק מהעין, הרחק מהלב. והיום זה הופך להיות משהו אחר, מאוד מקפידים על זה, יש לזה פיקוח מאוד רציני, וכולנו ויש רצף מאוד כן. משמעותי, שפעם היה, כאילו, היה מאוד קשה, שהורים נגיד אומרים, אבל זה לא מתאים לילד שלי, ואומרים, זה מה יש או מפעל מוגן או מרכז יום, והיום נותנים באמת המון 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 אפשרויות, יש ברצף, כמובן שאני מדברת יותר על מרכז הארץ והערים הגדולות, ככל שאנחנו יוצאים לפריפריה זה יותר בעייתי, אבל באמת החשיבה היא לראות יותר את הצרכים של האדם, לשלב אותו הרבה יותר בקהילה, ובקבוצות יותר קטנות. זה כל המגמה של משרד הרווחה, גם דירות יותר קטנות, גם קבוצות תעסוקה יותר קטנות, גם הרבה יותר שילוב בקהילה. וגם הקהילה מרוויחה, אני חושבת שגם אנחנו קהילה מבינה ויודעת שאנשים עם צרכים מיוחדים הם לגמרי פרודוקטיביים, נכון. לגמרי יש להם מה לתרום ומה לתת, יש יותר סובלנות גם מצד האנשים הרגילים במרכאות לשילוב הזה. אני חושבת שזה תהליך, נכון נילי? אני חושבת שזה תהליך שמתרחש עם הזמן. ראית שיש עכשיו המון משדרים יפים כאלה של אנשים שגרים בקהילה, ואני זוכרת לפני 10 או 12 שנים באנו לרחובות לביקור עם אנשים, עם משלחת מאנגליה, שאצלם כבר גרים בקהילה שנים, ונכנסנו לבניין שעברה לשם קבוצה של אנשים עם מוגבלות, ואחת השכנות ניגשה ואמרה, מי אתם? באנו, היו שם אנשים עם חליפות, אז אמרנו לה, באנו לבקר בדירה של האנשים החדשים שעברו לגור פה, אז היא אומרת, אוי, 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 אל תשאלו, כשהם אמרו שהם באים לגור פה, אנחנו אמרנו בשום פנים ואופן, ועד הבית מיד אמר היום אני כל יום שישי מביאה להם מוגה. איזה יפה. והם הפכו להיות ממש אוכלוסייה מבוקשת. היא אומרת, יש אחת שבאה לשתות איתי קפה בשעות מסוימות, מקסים, מקסים, מקסים. עדיין לא מושלם. עדיין יש הרבה עבודה לעשות, אבל אנחנו בדרך. בשבירת מיתוסים, שאני מקווה שאנחנו מצליחים לשבור פה גם בפודקאסט שלנו, שהם לא מדבקים, הם לא נושכים, הם לא מתעללים, הם... בהמשך למה שנילי אומרת, באנו לזכור דירה באחת השכונות בבאר שבע, אז הבעלים אומר, תגידי, אתם מפעילים את הדירה פה בקצה הרחוב? אני אומרת לו, כן, זו דירה שלנו. אז הוא אומר, וואי, אם הם כאלה, הם יותר טובים מהשכנים שלי. הם הרבה יותר טובים מהשכנים שיש לי עכשיו. אז אני אומרת, כן, זה השבירת מיתוסים, למרות שברור שהם טובים ונחמדים ויעילים בעבודה ומה שצריך. גם מוציאים לקהילה אנשים שיכולים לחיות בקהילה, זאת אומרת, לא יוציאו אנשים שקשה להם מבחינה התנהגותית, למרות שאנחנו חושבים היום שככל שהם יצאו יותר ויהיו בקבוצות קטנות ויגורו בקהילה, זה ישפיע עליהם לטובה, אבל לאט לאט. לאט לאט, ואני כל הזמן שומעת פה על עוד דברים שקורים ועל עוד דברים שמתפתחים, גם מהצד של האוכלוסייה הכללית וגם בטח מהצד של האוכלוסייה המיוחדת, וגם זה שאנחנו יכולים להיות אומה שמובילה את השינוי הזה בעולם, את רואה, לא רק בסטארט-אפ וכל מיני דברים כאלה, אז לגמרי תפיחה על השכם. אז הנה, מעגל החיים, זה קשה ומאתגר ומורכב, בהרבה נקודות לכולנו, ואפשרי לכולנו. אז תודה ששיתפתם ותודה שהארתם את העיניים שלנו. נילי בן דור, תודה שבאת. ומרב כרגיל מעניין ומחדש וחשוב. אז אנחנו סוגרים פה עוד פרק של
בלי הגבלה, ונגיד תודה שוב לצוות שלנו, לאבי בליקי, לגיא סנדלר, דניאל רוטמן שמצלם אותנו, ואנחנו נשמע פה בעוד פרק, בלי הגבלה, בשורות טובות לנו, להשתמע. בלי הגבלה, הפודקאסט של עמותת עמי, עם מירב בן אבי ומירב מילר.